עכשיו לעוד יוזמה שאני נורא מקווה שתצליח, כי היא מחויבת מציאות וגם קורית, אני חושבת בלא מעט מקומות בעולם, נכון? נכון. שלום מר אביב, דוקטור גל אביב, מייסד בלנדר זה נקרא? כן, בלנדר. למה קראתם לזה בלנדר, אגב, הלוואות עם ריבית קטנה? למה דווקא בלנדר? תכוונו אותי רגע, מה פספסתי? כי לא מדובר פה רק בהלוואות, מדובר פה גם באנשים שיש להם כסף פדוי שרוצים לקבל ריבית ראויה על החסכונות שלהם, ובלנדר זה בעצם הבלנד, החיבור בין אותם לווים לבין אותם מלווים. עכשיו בוא נבין. אני נגיד, יש גם שלום גיורא, לא אמרנו. תכף נדבר עם גיורא רבות. אני רוצה להבין, יש לי למשל 50,000 שקל פנויים באיזה חיסכון, אני יכול להיות איש שפתאום מלווה כסף לאנשים בשיטה שלכם? זה בדיוק העניין. היום על החסכונות שלך אתה מקבל ריבית מאוד מאוד נמוכה, אם אנחנו שמים את זה בבנק, זה פחות מ-0.25%, שבעצם בפלטפורמה של בלנדר אתה יכול לקבל איזה 5-6% אחרי כל התהליך. ומי מבטיח לי שאותו לווה שילווה ממני את הכסף יחזיר לי אותו? אתם לא שוק אפור, חס וחלילה. חס וחלילה ושלום, הכי רחוק אתם שיכול להיות. לא הבנקים המרושעים שתכף נדבר על התקופה הזו שלך שמה, שבה היה לכם סולות עורכי דין שבאמת... איך אתם מבטיחים את החזרת הכסף? אז פה נכנסת באמת הטכנולוגיה. אתם יודעים, אנחנו פה בישראל ואנחנו בעולם טכנולוגי. פיתחנו פלטפורמה אינטרנטית ייחודית שמאפשרת לנו, דבר ראשון, לעשות סינון מאוד קפדני של הלקוחות שבאים ללוות כסף תוך מספר שניות. הכל נעשה באינטרנט ובטלפון סלולרי. הם לא צריכים לקום מהכיסא, הם לא צריכים לצאת מהבית, הם לא צריכים לפגוש שליחים. הכל אוטומטי, זה דבר ראשון. מה זאת אוטומטי? יש לך אדם שלוקח הלוואה כי חסר לו כסף. איך אתה יודע שיש לו יכולת להחזיר? הוא צריך לענות על שאלון קצר, ואנחנו יודעים לעשות לו מעין תהליך סינון כלשהו בעקבות התשובות שהוא נותן ונתונים אחרים שאנחנו מקבלים, ועל בסיסם אנחנו יודעים לעשות לו דירוג. זאת אומרת, זה צריך להיות מישהו שמצבו הכלכלי טוב. אז... שים את הדברים על השולחן. זה מי שלוקח הלוואות, יש כאלה שלוקחים הלוואות שמצבה הכלכלי טוב, ויש כאלה שמצבה הכלכלי פחות טוב, ויש לנו את כל משרת האוכלוסייה, אנחנו כבר נתנו לא מעט הלוואות, ויש לנו ממנכ"לי חברות שלקחו הלוואה, ועד נציגים טלפונים... וגיורא עופר, משם מנכ"ל בנק דיסקונט לשעבר, תכף נדבר איתך על הסוויץ' הזה שעשית בחיים, ההלוואות שנותנים הם בריבית זעומה, נכון? אפשר להגיד לעומת מה שהבנקים נותנים? אבל לא צריך להגיד זעומה, זאת ריבית שוק הוגנת שנקבעת בין המלווה ללווה. זה בעצם הפרינציפ של הפלטפורמה הזאת. זאת אומרת, היכולת, אנחנו מערכת שמעמידה פלטפורמה טכנולוגית שמקשרת בין מי שיש לו כסף, כמו שאמרת, 50,000 או 5,000 שקל, לבין מי שצריך כסף, והריבית נקבעת ביניהם. עכשיו, לשאלתכם, המלווה שנותן 50,000 שקלים או 10,000 שקלים או 5,000 שקלים, הכסף שלו מתפזר בין הרבה מאוד הלוואות. חלק מצמצום הסיכון לכסף שלו, המערכת הזאת מאפשרת לו לפרוס את זה בעשרות הלוואות. הוא רואה כל יום איפה הכסף שלו מונח, הוא מקבל את ההחזרים ישירות לחשבון בתהליך ההלוואה. עם הריבית שהוא קובע? הריבית נקבעת במין שוק כזה. כמו תחשבי בורסה, אבל היא כן יותר קטנה מהריבית הרגילה. יש מלווה של כסף שמוכן להלוות ב6%, ויש מלווה שצריך כסף, לווה שצריך כסף ומוכן להלוות ב7%, והם נפגשים בפלטפורמה הזאת, בשוק הזה, ואומרים, אוקיי, אני מוכן להלוות בריביות האלה, ואני מוכן לקחת כסף בריביות האלה. הממוצע של הריבית היום, במה שאתם כבר התחלתם? זה מערכת חדשה, הפלטפורמה הזאת תקבע את הממוצע, זה אין לה כללים מראש. 6% אתה אומר? זה יכול לנוע בין 4 ל7%. כמה זה בבנקים? בבנקים יש לכם כלי שרק התפרסם אתמול, הייתה אתמול כתבה מצוינת בכלכליסט, הלכו שני עיתונאים. נכון, דיברנו על זה. בדקו 10 סניפים, אני חושב, 15 סניפים של בנקים, והריביות נעו מ5-6% ועד 11-12%. בבדיקות של הכתבים האלה. אז זה המריביות. בואו תשארו אותנו דקה אחרי הפרסומות, כי אנחנו רוצים לשוחח איתך גם על המעבר, הסוויץ' הזה שעשית בין מנכ"ל בנק דיסקונט, לא פחות, לבין עולם שהוא טיפה יותר חברתי, אפילו שהוא... אתם מרוויחים הדבר הזה, נכון? זה לא לשם שמיים בלבד. המשקיעים שהשקיעו פה הרבה מאוד כסף, אחרי שיהיו כיסוי להרבה מאוד הוצאות שהמערכת הזאת דורשת כדי לתפעל אותה, אני מקווה מאוד שהמשקיעים גם יראו את הכסף. אנחנו חוזרים לעניין הבלנדר, הלוואות חדשות, מסוג של הלוואות חדשות שבהם אנחנו מלווים לחברינו בסוג של בלנדר, אתם קוראים לזה כאמור.
גיאו, אני רוצה לשאול אותך, תשמע, היית מנכ"ל בנק דיסקונט, ואנחנו יודעים כמה אוהבים פה את מנכ"לי הבנקים, ודיברו לא מעט על המשכורות שלכם ועל העמלות שלכם, והיום אתה מנהל שתי עמותות, או חבר בניהול שתי עמותות, גם בעצמי וגם הזדק לעתיד. אתה עושה מחזרה בתשובה, כי אתה מרגיש שכל חייך היית בצד הפחות נעים של הכלכלה הישראלית, ואתה רוצה עכשיו להחזיר, זה הסיפור? אני חושב שגם כשהייתי שם, עשינו הרבה מאוד פעולות חברתיות. נדמה לי שאתם מכירים חלק מהם. אנחנו יודעים, אני לא בטוח כמה צופים יודעים את זה. ואני חושב שגם החברות הגדולות, בוודאי הבנקים, עושים הרבה מאוד דברים חברתיים. חלק יודעים עליהם וחלק פחות. למה כל כך שונאים אתכם? כיוון שיש איזה טרנד כזה, זה לא המצאנו את זה פה בארץ. ומקום שלוקח ממך ונותן לך מוצר לא מוחשי, זה בדרך כלל לא מקום אהוב. לכן בנקאים ובנקים זה לא דבר אהוב בעולם, ואנחנו חלק אתה יודע, ראית במקרה ציירת הכתבות שעשה עכשיו נדב אייל, אם אני לא טועה, על ההשוואה בבנקים ישראלים לבנקים בעולם, לא יודע אם יצא לך לראות את זה, והראה שגם בתחום הזה, לא רק במילקי, במכוניות ובאננס, גם בתחום של הבנקים. בעלויות? כן, בעמלות, בצורה שבה מנהלים חשבונות לאנשים, בהלוואות אגב, מה שאתם עושים עכשיו אחרת אולי. לא קראת לי כנציג הבנק. לא, אבל אני חושב, אתה יודע, בכל זאת, היית בתפקיד כל כך חשוב. אני לא בטוח שבכל העלויות פה הבנקאיות יותר יקרות. אני חושב שהבנקים פה נותנים שירותים, סך הכל הבנקים נותנים פה שירותים ברמה מאוד מאוד גבוהה יחסית לעולם. יכול להיות שחלק מהעלויות יקרות, לא בכל התחומים, לא בכל התחומים. וחוץ מזה נולדת תחרות. אנחנו מדברים פה על מיזם אחד. תזכרו מה קרה. תלך 10-15 שנה אחורה, כמעט כל האשראי במשק היה אשראי בנקאי. תסתכל היום על מצבת האשראי במשק, כ-50% רק אשראי בנקאי. למרות שחברות האשראי הם גם חלק... לא, אני כולל אותם, זאת אומרת, יש מגמה, והיא מבורכת, גם עבור הבנקים, כולם שמחים עליהם, שיש עוד ועוד גופים פיננסיים שנכנסים לתחום, שהיה פעם נחלה של הבנקים בלבד. אבל למה למשל פרויקט כזה לא יכולת אתה לעשות כמנכ"ל בנק? אני אסביר. אז איפה האשראי נדד למקומות אחרים מחוץ לבנקים? בחברות הגדולות בעיקר, שבהם היה כדאי לגופים מוסדיים, גופים פיננסיים, גופים אחרים להיכנס. מי נשאר תלוי אך ורק בבנקים? חברות קטנות ולקוחות פרטיים. כיוון שלא קמו מיזמים, לא קמו אלטרנטיבות כאלה שאפשרו תחרות אמיתית מול הבנקים. אגב, בתוך הבנקים יש תחרות לא קטנה, אבל לא תחרות מחוץ לבנקים. ובעצם מה שאנחנו רואים שמתפתח, וזה מאוד חדש, זה שנים אחרונות ספורות, זה המיזמים האלה שבאים לתת אלטרנטיבות ללקוחות פרטיים ולחברות עסקיות קטנות. זהו, כבר כתבו שאתם לא לבד, שאתם לא המצאתם את זה, שיש עוד חברות שעושות את זה, אבל בואו נחזור אליכם. איך עכשיו אנשים רואים אותנו, רוצים או להיות מלווים או להיות לווים, איך עושים את זה? זה מאוד פשוט, אנחנו פיתחנו טכנולוגיה שאפשר לעשות את זה בעצם רק דרך האינטרנט. אתה נכנס לאתר של בלנדר, www.blender.co.il, או מחפש בלנדר הלוואות בגוגל, נכנס אלינו, מבצע תהליך שלוקח באזור 4-5 דקות, אתה צריך להוריד אפליקציה סלולרית, אתה תקבל SMS, תוריד אפליקציה סלולרית, כל נושא העלאת המסמכים, או כל מה שהיה דורש להגיע לסניף וכל זה, היום נעשה באפליקציה הסלולרית אצלנו. כלומר, אתה רואה, אם אתה אפילו צריך 10,000 שקל, את כל הבדיקה אתם עושים אינטרנטית, מה מצבי בבנק, מה מידת ההחזר שלי, כל זה אתם עושים בלי צורך שאני אבוא אליכם בכלל. בלי צורך או לחתום את מול עם 3 ערבים ו5 יהודים. בעולם דיגיטלי זה בדיוק כמו שאתה מזמין מלון באינטרנט, ככה היום אתה יכול בבלנדר לקחת הלוואה. או לתת. או לתת. או לתת הלוואה. רק אתה לא יכול להיות אני מרוד, זאת הבעיה. זה לא מיועד, אורלי, זה לא מיועד, אבל הזמינות של המערכות האלה, השקיפות של המערכות האלה וההוגנות של המערכות האלה בעצם מאפשרות לכל אחד לקחת, ואנשים, תראי את זה בעולם, אנשים זה לא הנזקקים ביותר. כל הסוגים של האנשים שזקוקים מהרגע להרגע, שיעמידו להם הלוואה בחשבון, משתמשים במערכות האלה. גיאור עופר, מנכ"ל הבנק הכי חברתי שהיה כאן, גם אז וגם היום, ותודה רבה גם לך גל אביב. תודה.